מדיטציה זה בעצם state of mind. זה בעצם מצב תודעתי של המחשבה שלנו, אוקיי? עכשיו, כשאני למשל קמה בבוקר ורוקדת, או קמה ורצה, או כשאני משחקת אפילו שחמט, אני נמצאת בסטייט של מדיטציה. כל הנוכחות שלי והתודעה שלי היא בכאן ועכשיו, אני מסתכלת פנימה, אני רגועה, אני בסטייט מדיטטיבי. מה קורה לכם בזמן אימון? כמו שאמרנו, בזמן אימון אנחנו מפרישים נאוטרנסמיטרים שממש משחררים לנו אנדרופינים, מעלים לנו סרוטונין, מעלים לנו דופמין, ואנחנו במצב רוח של היי, וממש מורידים מעלינו את כל השכבות ואת כל מה שלא צריך, ואז אנחנו נכנסים לסטייט מדיטטיבי. למה זה טוב לנו להיות בסטייט מדיטטיבי? אז בואו נעבור על זה רגע. כשאני נמצאת בסטייט של מדיטציה, מה יכול להיכנס אליי? יכולים להיכנס אליי השראה, מחשבות חדשות, רעיונות חדשים, כל מיני דברים שלא הסתכלתי עליהם באותה צורה. אני מתחילה להתבונן על דברים בדרך אחרת. ובעצם מה שהאימון נותן לי זה את הסטייט הזה. בזכות המצב הפיזיולוגי שהוא מביא אותי, אני יכולה להגיע לסטייט של השראה. ומה עוד? אני מוציאה את ההשראה הזאת החוצה, אני משדרת אותה כלפי חוץ, אנשים מרגישים את זה, הם מרגישים את ההשראה שאני נותנת והם נמשכים אליי. זה כמו פרח שפורח והוא מריח ויש לו מלא סגולות, אנחנו רוצים להריח אותו ולהתקרב אליו. כך גם אנחנו, כשאנחנו נמצאים במצב של סטייט מדיטטיבי, מלאה השראה, חיוביות, רעיונות חדשים, אנחנו כמו פרח שנפתח. אז מה